שלום, אנחנו נפתח בפסוקים שפותחים את הפרשה שלנו, פרשת וירא, פסוקים ידועים. וירא אליו השם בעלונים אמרה, הוא יושב פתח האוהל בקום היום. וישא עיניו וירא, והנה שלושה אנשים ניצבים עליו. וירא וירא סביבתם מפתח האוהל, וישתחו ארצה. ויאמר, עכשיו השאלה היא את המילה הזאת, קוראים שם חול, קוראים שם קודש, חיכו בזה, אשר מנה מצאתי חן בעיניך, נתרו מעל עבדיך, יוקח נא מעט מים והחצו רגליכם וישענו תחת העץ. ויקח פת לחם וסעדו לבכם, אחר תעבור, וכן אבותם על עבדיכם, ואמרו, כן תעשה כאשר דיברת. וימהר אברהם האוהלה אל שרה, ויאמר, נערי שלוש שאים כמחסורת לושי ועשי ובוט. ולבקר רץ אברהם, ויקח בן בקר, רך וטוב, ויתן לנער, וימהר לעשות אותו, ויקח חמאה וחלב, ובן הבקר אשר עשה, וידן לפניהם, והוא עומד עליהם תחת העץ, ויוכלו. אמרו אליו, היסר הישתך, ויאמר, הנה ואוהל. ויאמר שוב ושוב אליך, כעת חייו, הנה בן ושרה אשתך, ושרה שומעת פתח האוהל, והוא אחריו. ואברהם ושרה זקנים באים בימים, חדל להיות לשרה אורח כנשים. ותצחק שרה בקרבה לאמור, חרב אותי, הייתה לי עדנה, ואדוני זקן. ויאמר השם אל אברהם, למה זה צחקה שרה לאמור, אף אומנם מלד ואני זקנתי? היפלל מהשם דבר, למועד אשוב אליך כעת חיה ולשרה בן. ותכחש שרה לאמור, לא צחקתי, כי יראה, ויאמר לא כי צחקת. קום שם אנשים להשכיב בפני סדום, ממשיכים לשליחותם, ואברהם הולך עמם לשלך. אז הפרשה הזאת, שהיא בוודאי פרשה שמחה ומעודדת, בשורת לידתו של יצחק אבינו, באורח פלאי וניסי, ובהחלט נותנת אווירה מאוד מאוד טובה, היא קצת נפגמת, האווירה החגיגית הזאת, בגלל התקלה הזאת שקורית כאן עם שרה. תקלה לא נעימה. לא נעימה, ושרה לא הבינה. זה עניין אחד, ועבירה גורלת עבירה. אחד לא הבינה, ואחר כך היא גם תתגבש. היא לא בדיוק אומרת את האמת, כי פחדה, כי ירע. לא נעים. זה כמו שקורא את הפסוקים, זו תחושה למבוכה קלה לפחות. אולי אפילו המסורה שלנו שמציינת את ההפסקה של שני, בדיוק באמצע הסיפור של היפלא מהשם דבר, למועד לשוב אליך כעת חיה ולשרה בן. ואז שם זה נעצר. קודם שמענו, למה זה צחקה שרה לאמור, אנחנו לא זקנתי, אבל מה שזה דבר, אבל אז עוצר. לא נעים להמשיך ביד, ותיקחי שרה, ופונים על זה שעד שיעלה העולה הבא, והוא יעשה משבח גם לאשתו ולבנה ולזה, אבל לא בדיוק לזכור וכו', ואיכשהו נצא מהעניין הזה, לא נעים. אני אגיד מה שאולי קצת, אפשר לבקח על מה שאני אומר עכשיו, אולי זה לא משהו קריטי, אבל הטעם האישי שלי. אני, טוב, מה לעשות? זה קרה, ואנחנו יודעים שהתנ"ך הוא לא ספר חלילה מטעם, הוא לא מעלים את הדברים, וגם יש דברים לא כל כך נעימים, צריך כבר עוצמה של דברים להגיד את הדברים, וגם אנשים גדולים, האבות והאימהות, אם הם היו לגמרי מלאכים, אז זה לא רלוונטי אלינו. אז מה אנחנו יכולים ללמוד מהם? אין בלגן, אין שום דבר. נדעים, בשבועות חסידי ידוע של החסידי החימושרי. כתוב, חייב כל אדם לומר, אימתי יגיעו מעשיי, למעשי אבותיי אברהם יצחק ויעקב. שאל החידושרים, נגיד את זה במילים שלנו. מה אתם עושים צחוק? אני רואה את השאלות, מתי אני אגיע למעשי אברהם יצחק ויעקב? התשובה נורא ברורה. נבר, כן, בערמית פשוטה. מה זה, ריאל? איזה מין דבר זה?
זמרת את השערים, אין לך שתהיה כמון, אלא אתה יגיעו, כמו שנאמר, ותיגע אסתר בקצה השווי. שתהיה לנו גם איזה נגיעה, שגם אנחנו בני אברהם יצחק ויעקב, יש לנו, אבל אם אברהם יצחק ויעקב, בכלל זה כבר, זה משהו שלגמרי, אז אפילו נגיעה לא תהיה לנו, אז אנחנו אומרים, זה תנ"ך, בסדר. אם משהו פה לא היה בסדר, התנ"ך לא מסתיר, התורה לא מסתירה את זה מאיתנו. אני מוכן לקבל את הטיעון הזה. הוא נכון גם חינוכי, יש פה משהו בסדר. אף על פי כן, יש פה תחושה, אנחנו יודעים את האמת, נכון? כשאנחנו שומעים את הסיפור, ואנחנו שומעים שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, למה זה צחק שרה לאמור, אף הוא נהג, ואין משם דבר? ואתה אחרי שרה לאמור, לא צחקתי. עד כאן, האם אנחנו יודעים את האמת? אנחנו שקוראים את הסיפור, אנחנו יודעים את האמת? איך אנחנו יודעים את האמת? מקראנו, אנחנו כולנו יודעים שעכשיו, האם אנחנו יכולים לנחש למה זה? אז נגיד אפילו שאנחנו לא יכולים לנחש, אז התורה אומרת למה? כי ירע, נו, שיהיה, אנחנו תרגום בגוף הסרט המתקשים, לא הבנו, אבל כי ירע. אז מה היה חסר אם זה רק היה מסתיים ככה? ואת אחרי שרה, לא צחקתי כי ירע, סוף פסוק. מבחר של זה אפילו הרבה יותר חזק. זה כאילו פה שלוש נקודות, כולנו יודעים, אז לא צריך להגיד כלום. ואומר, לא כי צחקת, צריך גם לדרוך עליה וככה לעשות סיבוב עם העקר. מה, בשביל מה הסיום הזאת? מה ייתן ומה יוסיף לא לך הדבר הזה? בשביל מה להגיד, לא? גם שרה יודעת שהיא, יודעת, נכון אם היא צחקה או לא? היא יודעת. וגם אברהם יודע, כי הקדוש ברוך הוא גילה, הוא מאמין לקדוש ברוך הוא. גם הקדוש ברוך הוא ודאי יודע, וגם אנחנו יודעים, כולנו יודעים. אז לפעמים זה הרבה יותר חזק, גם בצורה חינוכית. יש פה מסתם לא מעט אנשים שעוסקים בחינוך, ולפעמים אתה תופס תלמיד, אתה תופס אותו בשקר, הוא אומר משהו, יש שני ילדים שהוא משקר. הרבה יותר חזק, הרבה יותר חינוכי ועוצמתי, זה לא להגיד את המילה האחרונה. זה אומר, אני הייתי כך וכך, אז בסדר. כשהשקר כל כך בולט, אז לא צריך להגיד את זה, בשביל מה? כן? זה להגיד לה שזה לא נורא, זה בסדר שצחק. כן, בסדר, שטויות. זה... צחקתי בצחוק. כן. זה שהיא צחקת. אבל נראה, טוב, בואו נראה, טוב, בואו נפתח את זה דיון, חכו. בואו נראה, אני אומר בינתיים סתם, כי זו הרגשה שעד פניו זה קצת מוסיף פה לתחושת חוסר הנוחות והנעימות בפסוקים. היא צחקה בקרבה. כן. אני לא צחקתי, כי היא לא צחקה באמת. טוב, בסדר. לא זו היה הדיון. כאילו חשבו שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, שמעתי אותה מתגלגלת בצחוק. עשה, מה פתאום? אז אברהם אומר, באמת הקדוש ברוך הוא, לא שמעתי, באמת כבר יהיה הזמן להחליף את הבטריה במכשיר. אני באמת לא זה, ככה... לא זה נראה הדיון כאן, כן. התורה מספר לנו שהיא צחקה בקרבה. זה ודאי נכון, היא לא צחקה כי היא בוודאי לא רצתה לבזות את, את האורחים האלה שעכשיו הגיעו לבשר, היא לא רצתה את ה... אז היא צחקה בקרבה. אבל זה מכחישה, כן? היא לא אומרת... ואם כן, אם זה מה שהתכוונה, אז הקדוש ברוך הוא לא צריך להגיד, לא, היא צחקת, אז זה לא בסדר. קיצור, שאלה קצת אולי של דגשים ושל הרגשות, איכשהו נראה שאולי יש כאן משהו שאפשר לחפש לו משהו נוסף. שאלה שלא נראית מאוד חשובה, היא קצת הטריד אותה מפרשים, כבר ראשונים הם מתייחסים, אבל אחרי הכל לא מספיק כמובן, פסוק י' ויום השוב ושוב הלך גאית חייו הנה בן לשרה אשתך, ושרה שומעת בטח האוהל, והוא אחריו. מה זה, מי זה, והוא אחריו? מי אחרי מי? מי זה והוא אחריו? על מה אנחנו מדברים כאן בדיוק? מה זה הוא אחריו? תודה. זה לי או? תודה. זה רק שמשים לי שתייה. באמצע שיעור, זה סימן שאני כבר חורק. אתה נראה את זה ככה, אבל בסדר. טוב, אז והוא אחריו. אז טוב, אני אומר, יש פירושים, ואתה דנים, האם הכוונה הוא המלאך, הוא אחריו, אחרי אברהם, או שהוא אחרי הפתח, הוא אחריו, הוא אחרי הפתח, אין פה כמה וריאציות לעניין הזה, אבל... אחרי כל מה, למה זה כבר חשוב? את התורה הרי כל כך
חושפת וכידוע בתיאורים ובלי, אז עלו אחריו, מה, ואם זה לא היה כתוב, לא, לא היינו מרגישים באיזשהו חיסרון לכאורה. גם השאלה קטנה, לא שאלה נוראית, גם לא השאלה הזאת. והפסוק שבא לאחר מכן, אברהם, שרה, זקנים באים בימים. יש בזה חידוש? יש בזה חידוש? לא. קראנו גם על זה? כמה פסוקים לפני כן, בפרק הקודם. אברהם אומר, אברהם במאה שנה בלב, שרה, ב-90 תלת, אז אנחנו יודעים שהם, הם זקנים, באים בימים, במאה ו-90. הסבר, למה חדל להיות לשרה או אחרי ש... גם הדבר הזה נראה שהוא גם קצת מיותר. כי בפעם הקודמת שאברהם ששומע הקודש שלו, זה אומר מה, אני בן 100 שנה יבלד, ואם שרה בת 90 תבלד, אז זאת אומרת שהוא כבר מביא את פליאתו לכך שבגיל הזה כבר לא יולדים. אז אנחנו מבינים שבגיל הזה כבר לא יולדים. אז האם הדיון פה עכשיו שכאילו זה לא יכול אפילו להיות, זה מה שהתווסף פה, אפילו תיאורטית לא. זה היה את הצחוק של שרה. מה? זה אני עושה את הקונצה להגיע, זה אני חושב שאתה צודק. אז בואו נראה. אז אני נלך עם המשפט הזה. אם אני לא יודע את הסיפור, לא יודע את כל ההקשר, ואני רק שומע את הדבר הזה, שרגע לפני ששרה צוחקת, זה הפסוק הבא, הוא ותצחק שרה, רגע לפני הפסוק הזה, התורה אומרת במאמר מוסגר, תדעו לכם שאברהם ושרה זקנים, והם חדל להיות לשרה אורך כאנשים, ותצחק שרה. עכשיו אני לא יודע את ההמשך, לא יודע שבוערים לך. מה אני הייתי מבין? שמה מטרת הפסוק הזה לומר? זה הקדמה לכך שהיא צוחקת. זה בא להצדיק או לא? כן. ודאי שזה בא להצדיק, נכון? כי האינפורמציה בפסוק היא מיותרת. לא רק זה, גם זה תקוע פה, לא, זה לא... זה ההקשר. בלי זה קשה להבין את ההקשר. אז זה מוזר. כי התורה מספרת לנו רגע לפני ששרה תחטוף את הגערה הלא נעימה הזאת, התורה אומר לנו שבעצם זה די מצליק מה שעודים פה לספר. אז למה שרה שרה? זהו, חוכמה היא לא מכל דבר מצליק צוחקים. אולי זאת ההבנה שעולה. קשה להניח שזה מה שכאן נראה. אז אני אומר, כשמסתכלים בזהירות, איכשהו, זה מעורר סימן שאלה, מה עושה הפסוק הזה כאן, שדווקא לאור ההקדמה הזאת אנחנו יותר מופתעים אחר כך לשמוע את הביקורת הזאת, הדי קשה, שיש כאן על שרה. בכל אופן אין ספק ש... אני מתאר לעצמי שאחרי הקערה שהיא קיבלה, אז שרה למדה את הלקח. ובהחלט טוב, שרה היו לה כל כך הרבה מעלות ודברים טובים, אז זה, תפסו אותה ברגע לא כל כך, נגיד שזה כך. בואו נעבור רגע אחד לפרק כ"ו. השם פקד את שרה כאשר אמר, ואז שם שרה כאשר דיבר, נותר ותהיה את שרה לאברהם ולזקוניו, למועד אשר דיבר אותו אלוקים, וכאמר את שם לא הנולד לו אשר ידע לו שרה יצחק, ואמר לו אברהם במאת שנה, ויבל לא עוד יצחק בנו. עכשיו תראו את פסוק בה. ותאמר שרה, צחוק עשה לי אלוקים, כל השומע יצחק לי. מה את עושה? מה את עושה? זו הדרשה שהחלטת להגיד עכשיו בברית? נשמעו, זה מזכיר לי משהו, מה זה מתחס? אברהם תופס לו, היא עוד פעם צוחקת, אוי לא, רק לא עוזר. זה לא עבוד. מה קרה? מי לא נזכר עכשיו בדבר הזה? למה? למה לעשות את הדבר הזה? למה? אני יכול לזה מי מזכר את אבון. לא במקום, לא... אז זה לא אותו סוג צחוק, זה סוג מצחוק שמחה והתפעלות, זה בסדר. אז זה כבר... מי שנכווה לרותחים צריך להיזהר גם ב... כן, בפושרים ה... בשביל מה להזכיר? כל אחד זה ודאי מזכיר את הדבר הזה, וזה... טוב. מה ש... נותן את מה שמצחק. כן, זה לא כך מוצלח. היא יכלה לקרוא לו גם שם עוד יותר טוב, אולי כחש. זה מזכיר, אתה תכחש שרה, נכון? או לקרוא לו לוקי.
לא, כי היא צחקת. זה לא... בסדר. אתה צריך להבין. אז בוא, אל תענו. אז בוא, אל תענו. זה מה שאני רוצה להגיד, זה נורא מצחיק, אז חבל שתפסידו, אני לא... לא בטוח, בסדר. למה קראו לו יצחק? כן, למה קראו לו יצחק? כי הקב"ה אמר לו לקרוא לו יצחק. עוד הרבה לפני שהצטחקה. זה היה בפרשה הקודמת. זה היה בפרשה הקודמת, אבל לפני שהצטחקה. אברהם הצטווה כבר לפני כן. אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, לא אלוקים, אבל שרה אשתך ולדת לך בן, וקראת את שמו יצחק. אז זה עוד נאמר לפני ששרה צחקה. הבעצם זה מוביל אותנו לשאלה יותר גדולה. שבעצם, חוץ מכל הפרטים שקצת הערנו עליהם פה, השאלה כמובן יותר מרכזית, שכל הסיפור הזה מיותר. כל הסיפור הזה לכאורה מיותר לגמרי. כי הכל כבר נאמר. הבעיה היא שזה נאמר בפרשה הקודמת, ואחרי שבת, ואז מי זוכר, אבל בכל אופן, כן, זה נאמר כבר. ובסוף הפרשה הקודמת, ויאמר אלוקים אל אברהם, שרה היא אשתך, לא תקרא את שמה שרה היא כי שרה, שמה, וברכתי אותה, וידעתי ממנה לך בן, וברכתיה, הייתה לגויים, מלכי עמים ממנה יהיו. ואחרי שכל הדיון, כן ישמעאל, לא ישמעאל, ויאמר אלוקים שרה אשתך, אין לך בן, וקראת את שמו יצחק, בריתי, עברית עולה, הכל כבר נאמר, לא מתחדש פה, רואה שום דבר בפרשה שלנו. וזה כמובן דבר מוזר. לא רק זה, אלא שכידוע, מה שדילגתי ומה שכולכם יודעים, שגם סיפור הצחוק לא נפקד מקומו בסיפור בפעם הקודמת. והתגובה של אברהם מאוד דומה. אחרי שקודש הוא מודיע לו מה יהיה, ויפול אברהם על פניו, ויצחק, היום הוא בליבו. מה שאתה דבר, כמו, אתה צחק שרה בקרבה, אתה לא רשם טוב. אני הייתי משדך ביניהם, הם נורא תומים. כן, תהיה. אולי... הם רואים לכתוב בהזמה לחתונה, עם בת גילו. כן? כל אחד מתלבט מה זה עם בת גילו שכתוב שם. עוד רגע אחד, אני... ויצחק, ויאמר אלוהים, בן 100 שנה ימים, שרה, בת 90 שעה תלד, ואמר אברהם לאלוקים, לו ישמעאל יחיה לפניך, ויאמר אלוהים, למה זה צחקת? גם אברהם לא צחקתי, כי יואל, כל זה לא כלא נמצא כאן, לא פר. אז התחושה ככה של זה, כשאברהם, גברים צוחקים, בסדר, שעה? ובאבר, כן, זה לא צנוע, למה צחק? לא, נשמע טוב. אז כולם מכירים, אני חושב, מה שרשי מביא, כמובן, מה פשר ההבדל. והוא מביא את הדברים על פי התרגום הומקלוס כידוע. שהוא מתרגם את הצחוק בשני המקומות בצורה שונה. אחד חדי ואחד בגחיך. בדיוק. בגחיך כמה. יפה. נכון, שמה. נכון, אז בוא נראה מה, כמו שאמרת, נראה מה אומר על זה רשי בדבר הזה. אומר רשי, היפול אברהם על פניו היצחק, זה בפרשה הקודמת, אומר רשי, זה תרגם אונקלוס וחדי, לשון שמחה, חדווה. אברהם, צחק ושמח. ושרה, לשון מחוך. לשון, לחיי אפילו לעשות צחוק. למדת שאברהם האמין ושמח. ושרה לא האמינה ולגלגה. אז אברהם, רשי מוכיח את זה מהאונקלוס. פה האונקלוס תרגם כך, ופה הוא תרגם את זה אחרת. טוב, יופי. למה האונקלוס פה עשה את זה ככה ופה ככה? אז מה, למה? אותה מילה, למה לתאר? אז ודאי שיש מילים שבאמת יש להם תירושים שונים. ושניהם יש כמובן דמיון, ושניהם יש צחוק, אבל יש צחוק שבא מתור איזו התפעלות שאדם לא יודע להכיל את הבשורה הגדולה, את העושר הגדול, ככה תגובה טבעית ככה, ויש תגובה של, של צחוק שבאמת, כמו שמה שאומר, ללגלים. אבל מי אמר לאונקלוס שזה פה כך ופה כך? רש"י מוכיח את זה מאונקלוס. אבל מאיפה אונקלוס לקח את זה? אז אנחנו מבינים שהראיה היא כנראה ראיה נסיבתית. מה זאת אומרת? אם הקדוש ברוך הוא גוער בשרה, ולעומת זאת אנחנו לא מוצאים אף לא שמץ קל של ביקורת בסיפור אצל אברהם, אז דבר למה בעניינו, אנחנו מבינים שכנראה אצל אברהם זה היה צחוק ראוי ורצוי אפילו, אני אומר רצוי, שהרי הקדוש ברוך הוא בעקבות הדבר הזה, כן? מיד אומר לו הקדוש ברוך הוא,
כן, לא יודעים מה זה השם, וקראת את שמו יצחק. ואברהם לא שואל את השמו, למה יצחק? אז אולי אני רוצה לאברהם, תחשוב, תחשוב. תחשוב על זה, כן? ראית אותי, אה? למרות שזה הבלב? ראית כל ה... זה ברור שהצחוק של אברהם הוא צחוק טוב, ועל שם זה הוא נקרא יצחק. והכל בסדר. מה? הוא אומר איזשהו נפל על פניו, נפל על פניו זה מראה איזשהו סוג של דבר. יכול להיות, בהחלט, זה ייתכן. אבל אתה יודע, יש לו כאלה שלוחים על פניהם ומחזיקים את הבטן. ככה שלא זה... אבל אני מסכים איתך. אני מסכים איתך שזה בהחלט, כן... גם זה, בסדר. בסדר, אבל בכל אופן, גם אם אנחנו מבינים את ההבדל, שהוא בסדר ההבדל, עדיין השאלה של האיתור של הפרשה שלנו היא במקומה עומדת, מה התקדמנו ומה עשינו. סליחה, אמרת שאני הייתה לשאול. אני חשבתי לרגע שאולי הצחוק שלה היה, לא יכולתם לעשות את זה לפני 13 שנים, לפני שישמעאל נולד? כן. יכול להיות, כן. בכל אופן, אבל זה יכול להיות, אבל בכל אופן היא מכחישה. וזה לא יצא לנו טוב. כן, בסדר. יכול להיות, אבל בכל אופן, מה שלא יהיה, אנחנו רואים הביקורת של הקדוש ברוך הוא על הצחוק של שרה, ושרה מכחישה, ומכחישה את ה... בקיצור, עדיין זה לא מספיק, טוב? תראו, זו לא פעם יחידה שבה שרה אימנו נתפסת בסיפור בצורה בעייתית, כן? אם ניקח, כיוון שאת הזכרת את הדבר הזה, אז נלך עם זה, כן? פרק ט"ז, לשרה יש את אברהם לא ילדה לו, ולה שרה מצרית ושמה אגר. ותאמר שרה אל אברהם, הנה נא הצרה אני השם ילדת, בוא נא על שפחתי, אולי יבנה ממנה. וישמע אברהם לכל שרי. ותיקח שרה אשת אברהם את הגר המצרית שפחתם בעשר שנים, יושבת אברהם בארץ כנען, תהיה אותה לאברהם אישה, לא לאישה. ויבוא אל הגר אותה ותאר כי ירדת ותקל גבירתה בעיניה, ותאמר שרה אל אברהם חמסי עליך, נכון נתתי שפחתי לחיקך ותאר כי ירדת, ויקל גבירה לשפוט השם ולי ובעיניך. ויאמר אברהם לשרי, הנה שפחתך בידיך, עשי לה אטום בעיניי, ותעניה שרי ותברך מפניה. לא נעים הסיפור הזה. לא, באמת כל התיאור הזה, בהחלט, ומה זאת אומרת לא נעים? אני אקרא לכם מה שאומר הרמב"ן, כן? אומר הרמב"ן על הדבר הזה, כן? דברים מאוד ככה לא פשוטים. אומר הרמב"ן, ותעניה שרי ותברך מפניה, חטאה אימנו בעינוי הזה. וגם אברהם בהניחו לעשות כן, גם אברהם באי מניעת הפשע, כן? אברהם, תעשי לה מה שאת רוצה. ושנה השם אל עונייה, של אגב, ונתן לבן שיהיה פר לאדם לענות זרע אברהם ושרה בכל מיני העינוי. זה דברים מאוד מאוד חריפים, מרחיקי לכת מאוד, שאומר פה הרמב"ן. החטא הזה שחטאה זקנתנו שרה, אנחנו משלמים עליו ועד עצם היום הזה, כן? מה? טוב, יש לך שאלה לרמב"ן. אבל הרמב"ן אומר, הוא אומר, כן, כן, זה היה הדבר, חטא. השאלה טובה, השאלה טובה, לא משנה כרגע, אבל המשמעות של הדברים עכשיו, מה השאלות, האם בגלל זה אנחנו ככה סובלים מבני ישמעאל עד היום? בלי קשר לשאלה הזאת, אבל עצם העניין אמר הרמב"ן שהחט, הרמב"ן הוא, כן, בא מתוך בית המדרש, לא מיותר להזכיר, כן, הרמב"ן זה לא מי שבא מבחוץ וככה שוחט פרות קדושות. אז אנחנו מוצאים, באמת קצת מפיח. כי, אז מה, שרה אימנו, אנחנו רואים שאברהם היה תפל לשרה בנבואה, בעצם מה נחוס? מה אנחנו כן שומעים על שרה? שהיא קצת קוטרית וקצת זה, והיא מענה את הגר, ו... השם מזכיר
ואחר כך עולה, ואחר כך אנחנו מוצאים אותה. אפילו הכנסת אורחים, אז אברהם צריך להגיד לה, כן? מערי, שלא סיימי, כי אם הוא לא יגיד לה מערי, אנחנו מכירים אותה. עד שזה, עד שתעזוז, עד שזה... אבל היא בת 90, מותר. בת 90, אז למה הוא אומר לה מערי? אז זה הכל יחסית. המערי שלה, זה לוקח לה כמה פסוקים. בסדר, אוקיי, בסדר. רש"י אומר שבעלת בית אינה צרה באורחים. כן, אבל זה חז"ל דורשים מהדבר הזה, קמח, פסולת, איזו סתירה בין קמח ולפסולת, אבל כל הדברים צריך להסביר אותם. ולאחר כך אנחנו זוכרים שגם אחר כך היא עוד מגרשת, בעצם גורמת לגירוש הגרי בבית שלה, ישמעאל כבר, בקיצור, וזהו, ויותר אנחנו רק מוצאים אותה רק בגבורה שלה, ועוד חז"ל אומרים ש... מוסיפים ככה מלך על הפצעים, אומרים, למה היא מתה? נסמכה מיטת שרה לעקדה, להגיד שבעיר ששרה שמעה שעברה לקחת יצחק לעקדה, פרחה לא עמדה בזה, פרחה נשמתה. בקיצור, לא משאירה איזה חותם מדהים, ככה קצת עצוב, כזה דבר על שרה, קצת מוזר. שמי, שרה גדולה בן אברהם. זה מה שאני אומר, חז"ל אומרים, שאברהם תפל שרה בן אברהם, אז מאיפה הם לקחו את זה? אז חז"ל פחדו מנשותיהם שלהם, ולכן הם יצאו להגיד משפט כזה. כן, אני לא לחלוטין שולמן. טוב, אז משהו חסר. תראו, אני לא הולך עכשיו להסביר כרגע את הסיפור של שרי והגר. ומה הפירוש ותענה שרי? אני לא חושב שהפירוש של ותענה זה כמו שכל אחד מדמיין לעצמו. שככה שרה עובדת ואומרת, כאן עוד לא תיתה טוב, והגר עם קריסה בין שיניה, שרה מורידה אותה מתחת למיטה, ככה לבות הזה, ועם המטטה הוצאת נותנת לה ככה איזה חיזוק, אין מזרזים ואין מזורזים וכולי. לא זו הכוונה, כשהיא גם מוסיפה כמה מילים בערבית מדוברת, שאולי הגר כבר מבינה. לא נראה שזאת הכוונה של ותענה שרה. זה משהו אחר, בכל אופן זה לא נשמע סימפטי, מה שלא נגיד, שהרי אם ותענה הפירושו שהיא פינקה אותה, קצת קשה להבין למה הגר פרחה, כן? אלא אם כן הגר לא הבינה את המילה כל כך. אז זה נראה לא טוב. אני לא מסביר בכלל מה זה ותענה, זה לא קרוב לכל מה שאמרתי כמובן כרגע. אני רק רוצה להסב תשומת לב לדבר אחד. ושוב, זה דבר שמאוד מעניין, שאנחנו הרבה פעמים, אנחנו כבר יודעים, הידיעה לפעמים מקלקלת לנו. זה שאנחנו כבר, אנחנו כבר יודעים את ההמשך, ו... אז אני חוזר לאותו סיפור שכרגע היא ברחה. ותענה שרי ותירא מפניה. וימצא מלאך השם על עין המים ויבער על העין ודרשו. ואמר הגר שרה, שפחת שרה, יהיה מזבד ואל תלכי. אני קודם רוצה להסב תשומת לב לדבר הזה, שיש איזושהי בעיה של תקשורת בין שמיים לארץ. המלאך לא ממש מעודכן. כי מזמן לכאורה הגר היא כבר מה? היא לא שפחת שרי. מה היא עכשיו? אשת אברהם. אז יכול להיות שההזמנות לחתונה לא הגיעו לשם, ככה, דואר ישראל, אתם יודעים. זה פחות או יותר, חברת חשמל, דואר, תודה, תודה, זה בסדר. אבל האמת היא שאנחנו קוראים לפני כן. ותיקח שרי אשת אברהם את הגר, מצאת שרה באיזה זה אברהם. ותיתן אותה לאברהם אישה, לא לאישה. עכשיו היא אשתו. בסוגריים שבתוך הסוגריים, אני יכול לא לרדת לדיון כל כך מרתק, שלא כל כך נשמע פה שמישהו שואל את אברהם בדיוק מה דעתו לעניין. אתה רוצה זאת שתמיד עשתה לך ספונג'ה בבית? אולי זה לא בדיוק מה שמוצא חן בין אברהם, אני יכול לזה. מי שואל אותו, כך, ולא עכשיו אני עכשיו תצא. אברהם, אין לו מילה. כן, כן, לא, זה לא רק הסוגיה הזאת, בכל אופן מה... בכל אופן מה? עכשיו היא אשתו. ויבוא אל הגר, ותער ותר קראת, ותקל גבירתה בעיניה. ותאמר שרה אל אברהם, ושיא עליך, אני נתתי שפחתי בחיקך, ותר קראת. מה עכשיו אברהם רצה להגיד? שרה אשתי היקרה, אני רוצה שתבטיחי לי שלא תחזרי על המשפט הזה שוב. מה, איך אמרת? אנוכי נתתי שפחתי בחיקך, זה כבר לא. אשתי, והיא בהריון עכשיו, שומעת, היא מקיאה, קשה לה, אני אשתי עכשיו. לא שיפטתי שיפטתי, זה כבר לא שיפטתי. אברהם לא מתקן אותה. הוא לא מתקן אותה. אולי הוא פוחד משרי. ישפוט, השם בני ובניך, מה זאת אומרת? הוא אומר, הנה שפחתך בידך. עשי לה אותו, אברהם מסכים, שפחתך.
מה ספרתך? ניתנה לו לאישה. בא המלאך ומכריע שבאמת מה? אכן כן. ויאמר המלאך השם, המלאך ככל הנראה לא פוחד מאגר, אני גם חושב שהוא לא פוחד משרה, והוא אומר לה, אגר שפחת שרה, יהיה מזה לא תלכת. מה עונה שמאי עולה? ותאמר מפני שרי גבירתי אנוכי בורחת. היא מודה בעניין. עכשיו, זה נשמע מוזר, צריך להסביר. אני לא מסביר בכלל, אני רק מראה שורה תחתונה. לא פשוט מה שחושבים. למרות שנפרה היא כבר אשתו, הנה ממשיכים להתייחס אליה כאל שפחה וגבירתה. הלאה. ואומר לה עכשיו מלאך השם, שוב עם גבירתך, ו... אז זה תרגיל לעשות את זה לתלמידים, ואת הספר שעובדים בזה הפעם הראשונה. לא לתת להם לראות את זה. המלאך רואה את אגר, מסכנה, שברחה מהעינוי הכבד של שרה. הוא שואל אותה, למה, מה את עושה, מה זה, ודאה, אני בורחת מפני שרה, גבירתי, מה שהיא עשתה לי. ואומר למלאך השם, שובי אל גבירתך, וההמשך מהו. ואני מה? מה זה לא את ההמשך? ואני אדבר עלייך, אני אצווה עלייך, אני אשאר... משהו שאני אעשה סדר. זה מה שצריך, זה מה שצופה. לא, למרבה הפה למה אומר המלאך, שובי אל גבירתך, והתעני תחת... מה זה? אז יש פה לגיטימציה מוחלטת של המלאך למהלך שעשתה שרי. אני לא מסביר אותו בכלל. זה נראה מוזר, אבל אי אפשר להתעלם מזה. מאוד קשה להגיד פה חטא חטאה, אם המלאך אומר לאגר, תחזרי לאותו מצב. תחזרי לאותו מצב, ולכן אני אומר, בלי להסביר, כי לא זאת הפרשה כרגע, בפשט הפשוט, אני חושב שזה לא כפי מה שהרמב"ן אומר על אגר, על שרי כאן. הפשט של הפסוקים, ששרי הייתה בסדר. למרות שבמבט ראשון זה לא נראה כך. ואני חושב שהוא הדין בדיוק בסיפור שלנו. במבט ראשון זה באמת נראה סיפור מאוד גרוע, מבחינתה של שרי. ואני חושב שזה ממש אבל אפילו. זה לא נכון, נסה להסביר. שוב, בעיניי השאלה, מוקד העסק כאן הוא בשאלה, מה פתאום? צריך לסיפור הזה. על כורחנו צריכים לומר דבר אחד בלבד. יש חידוש אחד בלבד בכל הסיפור הזה אצלנו. מה שלא היה בסיפור בסוף פרשת לך לך. מהו החידוש האחד שיש כאן? שהסיפור הזה נודע עכשיו למי? נודע לשרה. ואם כך, אין ברירה, אלא לומר, שכל הסיפור הזה, כל הסיטואציות שמגיע מעריך למסביר, אברהם מספרים לו, זה הכל, אין בזה שום חידוש. זה נכון שהוא מקיים מצוות הכנסת אורחים, זה הכל יפה, אבל עצם הם לא באו בשביל לאכול שם בשר וחלב, גם אם לא לפי הסדר, כידוע. לא לזה מגיעו המלאכים, הם מגיעו בשביל לבשר. וכל הבשורה הזאת היא נועדה בכדי לבשר את שרה דווקא. אז אני שואל את השאלה, וחלק מהראשונים שואלים את הדבר, מתלבטים, כאילו, למה אברהם לא סיפר לשרה לפני כן? למה לא סיפר לה את זה? השאלה מרתקת מאוד, שאני אגיד בצורה הכי הכי פשוטה, כמו שכל יהודי טוב עונה בשאלה. נגיע יותר מאוחר לסיפור של יעקב ועשיו וההתנהלות השונה שהייתה ליצחק ולרבקה ביחס אליהם. ורבקה יודעת האמת. היא היחידה שיודעת שם את האמת, יצחק לכאורה לא מבין מה הולך, ורבקה יודעת האמת. למה יודעת האמת? ואמר אלוקים לה, אתם מבינים, שלא יודעים איך ייפרדו, הוא לאום מלאום ימאס לה, יעבוד צעיר. היא קיבלה את הבשורה. ואילו יצחק, הוא לא יודע. ועולה כמובן השאלה, וכל הסיפורים האלה, וכל התחפושות, ואת כל החזרות להצגה הזו של חברה יבן שיוזה שם וזה, עולה בוקר אחד ככה, בשעת ארוחת בוקר, כשיצחק אבינו מתעדכן בעיתון הצופה, ככה זה משהו כזה, קורא את מאמר, מערכת של זה, ואני הכרתי להגיד לך משהו, נורא חשוב, אתמול קיבלתי טלפון מלמעלה, ואמרו, רב יעבוד צעיר. למה לא מדברת איתו? למה לא מספר לו את הדבר הזה? אז אנחנו מכירים, כולנו מכירים, מה שאומר עכשיו, זה רואה כל הסיפור של חינוך רבני והפער, מה שהנציב מביא על הפערים בגילאים, כל מיני,
באופן יותר פשוט, לפני כל זה, התשובה הישרה עצמה. רבקה מבינה היטב שאם הקדוש ברוך הוא היה רוצה שיצחק ידע, אז הקדוש ברוך הוא היה אומר את זה ליצחק. רבקה מבינה. בכלל אני לא נכנסה לשאלה, אולי כשנגיע לשאלה נברר מה אני חושב בעניין, מה היא חשבה למה? אבל ברור לה לגמרי שאת הידיעה הזאת היא צריכה לדעת ולא יצחק. וזה בדיוק מה שקורה פה אצל אברהם. כי הרי הוא עכשיו מיידע את אברהם, באופן פשוט אברהם מבין שהוא אמור לקבל את הבשורה הזאת גם בנוגע לשרה, ועד שהוא מגלה לו את זה ששרה לא לידו. אבל זה שהוא יכול היה לחכות בהזדמנות טובה שאברהם ושרה יושבים ביחד. אבל זה שהוא לא עושה את זה כך, ומבין אברהם, ולא משנה בכלל כרגע מה הסיבה. שזה נאמר לו, כי הוא צריך לרגע לדעת ושרה לא צריכה לדעת. ולכן אברהם לא תספר לו לשרה. וכל הסיפור הזה כאן מגיע בכדי לבשר את שרה את הבשורות שכולנו, כולל אברהם כמובן כבר יודעים, חוץ משרה. וזה עכשיו לתאר קצת, אז מה משהו, ולמה זה חשוב, ואיך זה, אז מה קורה כאן בפועל? נחזור לאותו פסוק מוזר, ושרה שומעת פתח האוהל והוא אחריו. ונראה שהפירוש הפשוט הוא, ויאמר שוב ושוב אליך כעת חיה ונראה לשרה אשתך, ושרה שומעת פתח האוהל והוא אחריו. הכוונה היא שמה? שפתח האוהל הוא באמת אחרי המלאך שמדבר. אז מה הכוונה? אז הוא בטח אוהב. הוא שואל, איפה היה שרה אשתך? ומה אומר לו אברהם? הנה באוהל. ואז מה הוא עושה? כנראה המלאך, מה הוא עושה? מתקרב ונאוהל. לא נכנס לאוהל אנשי, הוא אומר רשי צנועי. כן? אז הוא הולך ונעמד שם, צמוד עם גבו לפתח האוהל, ואז הוא אומר, למה הוא עושה את זה בצורה כזאת? בכדי שלשרה שומעת, פתח האוהל, והוא אחריו. אז חלקנו מדברים לעצמנו את שרה ככה, ונעשה ככה, כן, לא, מה זה חלילה, אגו זה היה, כן, אלא זה כל העניין היה. הוא שואל בקול, היה שרה אשתך, ובעצם הוא ככה מעורר אותה להקשיב, ואז הוא מתקרב לפתח האוהל, ועכשיו הוא מדבר. כשהמשמעות היא שהכוונה היא והרצון הוא בכדי ששרה תשמע את הדברים עליו. טוב, אז יפה מאוד, רק מאכזב. מאכזב את התגובה, איך אברהם מבגיל ואיך שרה הייתי. פה זה משל, היסוד, שאני חושב שבלעדיו, מפספסים פה את כל הסיפור. האמר עצמו אומר את זה בקיצור, אני לא הולך בדיוק בדרכו, אבל היסוד הוא פה אומר את הדברים. יש הבדל עצום בין הסיפור של ההתגלות, שלא שהוא מספר את הבשורה לאברהם, לבין התיאור שזה הופיע אצל שרה. הבדל עצום. כאשר אברהם שומע את הבשורה, ממי הוא שומע את הבשורה? מהקדוש ברוך הוא. אתה שומע מהקדוש ברוך הוא, זה לא שומע, הקדוש ברוך הוא, גם אם הוא מבשר אותו כך, אברהם יגיב באותה צורה של אמונה, גם אם הקדוש ברוך הוא יגיד לו ככה, עליהו לעולה, כשאנחנו יודעים. טוב, אתה עומד מול הקדוש ברוך הוא, אין שום שאלה. אבל אנחנו עכשיו כולנו דנים בחוסר אמונתה של שרה. את לא מאמינה ככה, איפה האמונה, איפה אמונת חכמים, אולי בקדוש ברוך הוא, חס וחלילה. השרה לא הייתה טיפ-טיפה אמונה פחותה מאשר לאברהם, ממש לא. אלא ששרה מה, היא יודעת, שמי הגיע עכשיו? שלושה אורחים. איזה אורחים? מה אומר רש"י, כן, לחצו, למה לחצו עליכם? לא בגלל ש... כן, אלא... אז אני אומר, ערבים, איך היו פה ערבים? כשאתה תשמע את זה, כן, בסדר. אותה תפיסת עולם, משתחווים לאבק שברגליהם, מה הפירוש הדבר הזה, גם לזה אני לא נכנס כרגע, אבל... יש לי איזו שהיה בדואים ככה, ורוח שבאים. הם גם כנראה לא אנשים יותר מדי מתחשבים, כי אפשר היה לראות שאברהם, איש מבוגר, אולי יכול לראות כשהוא רץ לקראתם, שהוא מה? אולי הוא קצת מתקשה. כי בכל אופן הוא ביום השלישי למילתו, אדם, איך אפשר להגיד שלא, כן ראו, לא ראו, הרגישו משהו. והוא שולח את שרה, כמובן, חודשי ראתה, זה משהו שם, בדואים כאלה שזה ככה,
והם כמובן לא רואים אותה, כי מאחורי הקלעים, היא באוהל, באוהל אנשים, והיא ביתה, היא מכינה להם את המטעמים והכל, והם אוכלים וזה. ומן הסתם, הוא מדמיין לעצמנו את זה ככה, שהם מופיעים בצורה, לא כן, שלושה מלאכים. וזה ברור שזה כך, שהאם היו שלושה מלאכים, גם לאברהם היו נראים כשלושה מלאכים, אז אין שום ניסיון בדבר הזה. כן? מה הניסיון? זה... ודאי שלאברהם הם נראו כעוברי דרכים, זה מה שאברהם רצה, וזורים כאלו וזה. זה מתאר לזה, הם הסתירו בהצגה שלהם. אני יכול לדמיין להציג שהם שוכבים באוהל אחרי שככה עשו את זה, כאילו שהם אכלו טוב, והם נשענים לאחור, וכמנהג בני המקום, אתם יודעים, וזה כל מיני נימוסי המדבר שעושים בקולות שמשמיעים וכל מיני זה. טוב, זה, ואז ככה, הגדול שבה, אייסר, אשתך, נראה אומר אליו, נקוד עליו, זה ככה, הוא, זה דברים עליונים. מה שרה שומעת? עכשיו הבדואי הזה אומר, יחר וואד שרה, איפה הפטמה שלך? איפה, אתה תביא אותה, יבורכו הידיים, ואמר הוא אומר לו, היא פועל, היא לא עושים מעשי אחשורוש. היא שאת באוהל וזה, וואלה, שאללה יפרח אותך, היו לך ילדים ממנה, וזה מה שהיא שומעת. וזה מצחיק, היא חושבת לעצמה. הוא רק יודע, עד כמה הפטמה הזאת שהכינה לו עכשיו את הבשר לחלב הזה, אז הוא בטח היה אומר לה, אללה יפרח אותך, תקבלו כרטיס חינם לבית טובעים. או משהו כזה. זה מצחיק אותה, מה הפועל הזה שיהיה לי בנים? אלי בן, הוא לא, טוב שהוא לא רואה אותי. זה מה שמצחיק אותה, והיא צוחקת על הדבר הזה, כי זה באמת מצחיק. לא מבינים? והיא צוחקת. ואז בהפתעה, אין שום חטא, שום פגם בצחוק הזה. ולכן התורה אומרת, אברהם ושרה זקנים, באים להיות בימים, חדל להיות בשרה אורח כאן, אנשים, אבל תצחק שרה. זה באמת צחוק הכי הגיוני, והכי בריא, והכי טבעי. שלא קשור להשקפה של אמונות ודעות, שום דבר לא קשור. אמר, איזה בדואי אמר, זה שטות. בסדר. אז בהפתעה. ויאמר השם אל אברהם, מה אתם אומרים? שרה שומעת את זה? ויאמר השם אל אברהם? ברור שכן. שהרי מה? כי לא כתוב אחר כך, כתוב, ביום השם, למה צריך לשרה למורה אף למה זה? בא יפלא משה דבר ולמורה שומעים כשרה ושרה בל. ואתה אחרי שרה. לא כתוב, ביום אברהם לשרה, אשתי, ראו אותך. אל תגיד לי לא צריך, אז הקדוש ברוך הוא עכשיו מתגלה אליי. לא, זה לא כתוב. ברור בפשט הפשוט שמה שעכשיו, מה? שרה שומעת את זה. וברגע הזה, מה היא מבינה עכשיו? מה שרה מבינה עכשיו? ברגע הזה, ככה כרם, ככה מכה בה ש... זה לא השלושה, כן, זה אלא משהו אחר. אז למה צחקה שרה? תכחס שרה, לא צחקת כי ירח. לא כי ירח, כמו שמבינים, כי היא משקרת, כי היא תפסה על שקר והיא נבהלה. לא, היא ירח, היא אמרה, מה? חס וחלילה. חס וחלילה, אני צחקתי, לא האמנתי מה הקדוש ברוך הוא, חס וחלילה. וזה יפה מה שהיא אומרת, זה אמת לאמיתה. שום חטא אין בדבר הזה. והיא אומרת, לא כי צחק, עכשיו רואים, לא, כי צחק. לא. לא זה הפירוש שדעתי, אבל לא, לא, זה טוב מאוד שצחקת, כי צחקת. זה בדיוק כמו שרציתי. רציתי שתצחקי. זה לא ביקורת, אין פה אפילו צל צילה של ביקורת על שרה. כל הסיפור נעשה בצורה הזאת, להביא את שרה בכדי שתצחק. למה? כי יש כאן שניים שצריכים לקרוא ליצחק בשמו. האחד הוא אברהם. ואברהם קורא לו בשמו. ולמה הוא קורא לו בשמו? כי הוא ציווה, אבל אנחנו מבינים למה. אברהם צחק, והקדוש ברוך הוא אמר לו, עכשיו תקרא לו יצחק. וזה מובן, לא צריך לסבר אפילו. אבל מבין השיטי לא לפי שמישהו כאן אמר כאן, שהיא מסבירה את השם, כן, זה בדיוק כך. יש בה, כשהוא נולד, אז יש תיאור כפול של קריאת השם בעצם. אברהם קורא לו יצחק, ואחר כך כתוב, אחר כך שרה, אולי באוהל שלה מרבין, נותן את הדרשה שלה. באמת, אתה יודעים למה קוראים לו יצחק? למה? כי צחוק עשה לי אלוקים, כל השומע יצחק לי, והיא לא מתביישת בצחוק הזה. השאלה מה המשמעות? למה זה היה חשוב? אונקלוס בפעם השנייה? לא, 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 אמרתי, זה לא הפירוש שאני מסכים, זה פירוש שהוא לא, לא, לא מתאים למה שאומר, אונקלוס גם לא בדיוק מה שזה, נכון? מציע פה משהו מצחיק. מה העניין?
הסיפור פה של הילד הזה של יצחק שנולד, הייתה גם אבא אמינה אחרת. הפרשה הקודמת קראנו על אברהם, שקדוש הוא מבטיח לו, כן, מבטיח לו פעמיים, זרעך, כן, בהתחלה, כבר בתחילת פרשת לב לך, והראה השם אל אברהם, ואומר, זרעך ייתן את הארץ הזאת. וגם לאחר מכן עוד פעם, כי את כל הארץ אשר אתה רואה לך, ייתן לנו זרעך, עד עולם, צריך זרעך, יוכל איש לבנות את הארץ, גם זרעך ימלא, קום ויתהלך בארץ וכולי. אבל אברהם אין לו שום זרע. מה אברהם חושב? איך הוא מבין את הדבר הזה? הוא רואה שהשנים עוברות, ואברהם לא נהיה צעיר מיום ליום. אברהם, כשהוא הגיע לארץ בתקופה הזאת, כבר כתוב שהוא היה מה? בני 75 שנה. אז גם לא בדיוק כבר... טוב, עוד יחד. לפי הגילאים שמולידים באותה תקופה, זה כבר קצת מאוחר. בוא נתקל כמו שמה שאומר, והתחלנו לרדת. אבל טוב, אז זה עובר ועובר, כמו שהוא אמר לו. ואברהם לא מדבר. אחר כך מגיעה המלחמה בארבעת המלכים מול החמישה, אחרי הפרידה המילות וכו'. אחר הדברים האלה היה דבר השם לאברהם מהאוך הזה, למור, אל תירא אברהם. למה אל תירא? ממה הוא צריך לפחד? אז חלל את אומרים, רש"י מבין, בגלל מלחמת המלכים, הוא חושב אולי כבר קיבלתי את שכרי, ולמרות שהובטח לי, זה. ואמר אברהם, השם אלוקים, מה תיתן לי? ואנוכי הולך הריבי. ובין משק ביתי הוא דמשק אל איזה, מה קרה שהוא התעורר עכשיו? מה, כתוב אחר הדברים האלה, שזה קשר. זה שהוא הולך הרירי, זה... מה זה קשור? זה כבר היה קודם. הוא כסופים מילות הוא. והיום אומר בדיוק, רב אברהם, תן לי, הן לי לא נתת זה. הנה בן ביתי יורש אותי. טוב, מה, עכשיו נזכרת? על כורחנו, אני חושב, שגם אברהם וגם שרי הבינו את ברכת השם, שלזרעך, הכוונה, יש זרעך, אבל זרעך זה גם דבר שהוא רחב יותר. זה יכול להיות מאגר, גם משפחתך. ויש לו מישהו שהוא בן משפחתו, כן? בן אחי, אברהם. לא רק שהוא בן אחיו, אלא שהוא בעצם הילד המאומץ שלו. הוא הולך איתו ומלווה אותו בכל מקום, ואברהם עם לוט, הוא בן אחיו. אבל אברהם כבר קורא לו מה? כי אנשים אחים אנחנו. זה לא רק ביטוי כי הם שירתו ביחד בגולני, אחים. זה כבר, או כבר אברהם לא, אחר כך כשהוא נשבע. וישמע אברהם כי נשבע לוט, איך כתוב לוט מי? אחים, פה לא כתוב בן אחים. נשבע, אז אולי זו רק השמועה שהגיעה. אבל אחר כך, אבל זה כתוב גם מפורש, אחר כך אברהם, מה הוא עושה? וישב את כל הרכוש, גם את לוט אחיו. את לוט אחיו. אח שלו, אח. עכשיו, לא רק זה, האם היה איזה קשר משפחתי בין לוט לבין שרה? היו אחים. היו אחים, במיוחד. כן, זה עסקה, הרן, האבא של שניהם, אבי עסקה עם עסקה לשרה, אז הם היו אחים. אז זה קרובי המשפחה הכי קרובים שיש, שני הכיוונים, גם את זה, אז אברהם תולה את כל ה... שאומר לו, יפרד נעלי בו, מחלק איתו את הארץ שעליה הבטיח לו הקדוש ברוך הוא. ולאט לאט מתברר שזה כנראה לא כל כך פשוט. אחרי מלחמת המלכים, ואחרי שזה, אז עכשיו מה אברהם מצפה? אחרי שלוט כבר ראה מה קורה, ומה זה סדום, וזה... עכשיו, מה הוא מצפה עכשיו לוט יעשה? אחרי כל האירוע הגדול הזה, מה לוט יגיד לאברהם? הבנתי, דוד, אני חוזר. בסדר דבר, ביי דוד, באמת יפה, תקפוץ פעם לבקר, אל תקעו אותי רק בדמשק, שם בצינור. זה דבר מדי פעם, כן, לא יותר מדי, אבל תן תקפוץ פעם. סדום אברהם חושב שאולי הסיפור הזה הוא... כנראה שאולי לוט לא, ואז הוא נבהל. רגע, אבל הקדוש ברוך הוא הבטיח, הוא מבין שאין לי לא נתת זרע. אז מה נשאר? הזרעך יכול להתבטא גם בצורה נוספת. אתם יודעים מה, איזה צורה יכול להיות למשל לזרעך? אני אקריא לכם פסוק, הרד"ק מאיר לפסוק הזה. זו הערה נכונה מאוד. זרעך זה יכול להיות גם אלה שממשיכים את דרכך בהמשך, גם אם הקשר הוא לא משפחתי. זה נשמע קצת מאולץ. נגיד לכם פסוק שאני מניח שאתם מכירים אותו. כי מרדכי היהודי, משנה המלך אחשוורוש, גדול היהודים, ורצוי לרוב אחד, דורש טוב לעמו, ודובר שלום למי? לכל זרעו. איזה סיום עצוב. אומר, רק לכל זרעו, ככה זה, ברור, שמהקבלה, מה? מי זה לכל זרעו? זרע ישראל, כל ה... אז הביטוי זרעו זה גם...
ואז אברהם יורק, עכשיו הוא מבין שכנראה במה תתקיים הברכה של הקדוש ברוך הוא, באנשי ביתי, בעבדים, אפילו לא משפחתו ממש, אז הוא יורק. והוא אומר, בן משק ביתי, הוא יורש אותי, זה תהיה הירושה. רש"י מביא שהרועים של לוט והרועים של אברהם רבו. אז מה הרועים של לוט, של אברהם אומרים, מה, אתם הולכים מהגזל, מה אומר לוט? מה הוא יורש של לוט? כל הארץ של אברהם, אני היורש אותו, אלו יורשים. החז"ל שמים את הדיבור הזה כבר, זה מסתובב שם במשפחה. ואברהם בדבר הזה עובר פה, עוברים פה, ואז מחדש לו הקדוש ברוך הוא, הרי מה קורה ברית בין הבתרים? ואז הקדוש ברוך הוא אומר לו, אל תדאג, אני מבטיח לך שיהיה. וימין בהשם יחשבה לו צדקה, נו אז מה, גם קודם כל הוא הבטיח לו. למה פה עכשיו אברהם רגוע? הרי אולי עוד פעם יקרה משהו ויגמר השכר שלו. מה השתנה? כי הקדוש ברוך הוא בין הבתרים אומר לו חידוש. לדבר השם אליו לאמור, לא ירשך זה. כי אם אשר יצא ממאיך. יצא ממאיך זה כבר... טוב. ואז מה קורה? אין ילדים. ומזדקנים ומזדקנים. ונכנס לסיפור של הגר. ומה מבין אברהם בבירור שעכשיו מה קרה? ברוך השם, הנה התקיים. וזה מה שיהיה, זה מזרעי. ומה עם שרה? שרה היא האימא המאמצת. בעצם הגר יולדת בשביל שרי. זה מה שאומרת שרי. הנה הצד השבילת, בוא נמשיך לתי, אולי ייבנה ממנה. מה זה ייבנה ממנה? זה הכי דומה למה שהיום יש, אימוץ, אני יודע, כל מיני דברים אפשריים שיש. כן, זה מה שהיה, זה הכי קרוב. מה שקורה אחר כך אצל יעקב ונשותיו, נכון? שפונדקאית. בדיוק, כן, כן, בדיוק, זה הייתה קרה, וזה, לכן היא מבינה, היא אמורה להיות האימא. ולכן כשהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, יהיה לך בן, אז הוא אומר, נו, תודה רבה לך, זאת אומרת, קיבלתי, נו, ישמע לי, יהיה לפניך. טוב, אתה צדיק, מסתפק במואב. מה עם אשתך שרה? אתה לא אכפת לך ממנה? זאת אומרת שאברהם מבין שלשרי, גם היא לא רואה את עצמה כמה? כאימא של ישמעאל. אבל אז הוא אומר, לא, זה לא ממך, שרה אשתך, יואל. ויש פה, הסיפור של יצחק בא להתמודד פה מול שני אברהמינות אחרות. יצחק עם הצחוק, הצחוק פה זה מה שעומד במרכז. והוא עומד כאן, הצחוק של יצחק עומד פה מול שני צוחקים אחרים. אז האחד זה המוכר ביותר. ויגדל הילד ויגמל ויעש אברהם אשתה גדול ויום יגבל את יצחק. ותרא שרה את בן הגר המצרי שידה לאברהם, מצחק. שרה אמורה לדעת להבחין. היא זאת שתדע מה? להבחין בין הצחוק שמתאים לצחוק טוב של יצחק לבין הצחוק הגרוע והנורא של ישמעאל, מה שאברהם לא רואה. ושרה הצחוק אמורה להיות אמונה ולקרוא ליצחק צחוק, להבין מה זה צחוק אמיתי. מה זה צחוק של זלזול מול צחוק של קדושה. היא חוותה את זה, ואת המהפך הזה. היא צחקה בהתחלה צחוק כזה ופתאום היא הבינה שזה לא היה מצליק. וזה הייתה הסיבה, והיא צריכה לראות אותה בשביל להבחין בין יצחק לבין ישמעאל, והיא זה התפקיד שלו, זה מה שהיא עושה. ואברהם וירא עליו מאוד על אודות בנו. והוא אולי חושב לעצור מהקדוש ברוך הוא מיד מתערב. אברהם, כל אשר תאמר אליך שרה, שמע בקולה, היא יודעת. אבל יש עוד מצחק. יש עוד מישהו, עוד איזה מצחק. מי זה? הוא בפרשה שלנו. מי? ויצא לוט וידבר חתניו, לוקחי בנותיו, ויאמר קומו צאו מן המקום הזה כי משחית השם את העיר. ויהי כמצחק בעיני חתניו. שני מצחקים יש פה. גם לוט מצחק. והצחוק הזה של לוט הוא, שמעתי, ראיתי פעם, נגיד, פירוש נפלא, שדעתי ממש לאמת, של הרב לוינסון. אז זה ויהי כמצחק בעיני חתניו. לוט היה אדם רציני, יושב בשער העיר, היה שופט, וזה... מה חשבו באמת החתנים שלו? שככה ב-12 בלילה הוא חמד לו לצון, הוא מגיע במצנפת שינה שלו, הוא אומר, קומו, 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 השם מהר, אתה מגיע להם, שרק, שרק, וניסו להגיד את זה יום כזה. לא, כן, זה מה שהם חשבו. באמת חתנם חשבו שהוא עושה צחוק? לא, הוא כזה, הוא בא, נכנס, קומו, קומו, השם הופך את העיר, קומו, קומו. והוא גם משחק בעיני חתניו, למה? יש רק סיבה אחת, שהוא כמצחק בעיני חתניו, אתה יודע למה? כי הוא בעצמו לא בדיוק האמין. הוא מגיע אליהם ואומר, קומו, קומו, השם הופך את העיר. תרתיח מים בינתיים, נשתה משהו. איך אני יודע?
כי מה כתוב? והתמאמה. ואיך כתוב במה עוד הטעם? והתמאמה בשלשלת, נכון? והתמאמה זה לא נגמר. כן? אם באמת לוט היה באמת מאמין שזה ככה, אז הוא לא היה נראה כמצחק בעיניך התנ"ך. הוא מצחק כי זה לא אמונה. ולוט כל הזמן פוסע בשני הסעיפים. זה הסיפור של להבדיל את יצחק מלוט, זה התפקיד של אברהם. אולי פה שרה לא מסוגלת, זה אח שלה. היא לא... פה אברהם. אז אברהם אמור להכיר בצחוק הנכון של יצחק שהוא עולה תמימה. אמונה מוחלטת בקדוש ברוך הוא. גם כשקדוש ברוך הוא אומר, הוא מקבל את זה לגמרי. ההבחנה הזאת, אז זה הצחוק של יצחק שאותו אמור לקרוא אברהם. לכן הוא צריך בשורה בפני עצמה. וההבחנה בין הצחוק של יצחק לבין הצחוק של המצחק של ישמעאל, זה התפקיד של שרה. ולכן את התורה נותן לנו בשני מופעים את הבשורה הזאת על הצחוק המיוחד. והיה צריך את הצחוק של אברהם מכאן ואת הצחוק של שרה מכאן. ושני הצחוקים הללו באמת הם שני הצחוקים שבאו במקום נכון. וייעדו את התפקיד המיוחד שיש לאברהם ושרה בבירור הזה של יצחק. כי צחוק זה דבר מורכב מאוד. זה דבר מורכב מאוד. האם זה ככה או ככה? לעתיד לבוא יתגלה איזה צחוק זה היה. וזה כמו שמבטא השם. השם שלו הוא לא נקרא מצחיק או צחקן או צחקני, הוא נקרא יצחק. השם העתיד. העתיד לבוא. אז בעזרת השם ימלא צחוק פינו שיתברר באמת הצחוק הנכון והאמיתי שעוד אל העולם. כן? אמרנו, הסברנו שהכוונה, המלאך עומד, זה הפתח מאחורי המלאך. כי הוא בא ונלמד עם הגב צמוד לפתח, בכדי ששרה תשמע, כן? בכוונה, כן? וזו הייתה כל מטרת הגעתם לעזור. אז אם קצת לימדנו סנגוריה בדבר הזה על שרה עמנו, והיה זה ספרנו. תודה שלום.